נגיד שהיא אחת, אולי העונה הכי מוצלחת של מכבי בשנים האחרונות. באמת דומיננטיות כזאת, אני לא זוכר הרבה שנים, באמת מהרגע הראשון של העונה. התחילה באכזבה קטנה עם ההדחה מאירופה, ובסוף גם ההדחה מהגביע, אבל בשורה התחתונה עונה טובה מאוד. לא מושלמת כמובן, כי לא עמדנו בכל המטרות שלנו. אבל עונה טובה. יום יומיים ראשונים זה היה מאוד קשה ההדחה הזאת. מה גם שבאנו מאוד פייבוריטים למשחק הזה נגד קבוצה לא כל כך מוכרת. אז די היינו בטוחים שאנחנו הולכים לעשות את זה. היה קצת קשה, אני זוכר את הרגעים בחדר ההלבשה ששחקנים קיבלו את זה לא קל. אבל באמת יום יומיים אחרי זה התעשתנו, יצאנו מחוזקים. אני זוכר שאמרתי לכולם שפעם קודמת שלא עלינו לשלב בתים אירופאי, ליגת אלופות או ליגה אירופית, אז העונה הסתיימה בטראבל. אז אולי זה איזה סימן מלמעלה, בסוף זה לא הסתיים בטראבל, אבל זה גם היה בסדר. האשמות לא, אבל כן, בכי, צעקות, באמת אנשים מאוד רצו את זה. שחקנים שלא שיחקו באירופה או אף פעם, או הרבה שנים שלא שיחקו, זה מאוד בער בהם. אבל באמת אני שמח שידענו להתאושש מזה כמו שצריך. אני לא יודע אם אמרנו את זה, אבל ידענו שמה שנשאר לנו זה הליגה. ידענו שזה משחק שאומנם זה היה רק מחזור שני, אבל זה באמת איזושהי צומת שאם אנחנו מנצחים בטרנר, זה סוג של הצהרת כוונות לכל העונה. ואומנם לא ניצחנו את המשחק, אבל באמת היינו הרבה יותר טובים ויותר דומיננטיים, וזה משחק שנתן לנו הרבה מאוד ביטחון להמשך. בשנתיים האחרונות, שלוש שנים האחרונות, באמת קרה שקרסנו, במאני טיים קרסנו, גם בפלי אוף, גם בשני גמרי גביע, משהו שלא התאים לרוח של המועדון, משהו שגם לא היה בשלוש שנים לפני זה. אז מה השינוי? אני לא בדיוק יכול להגיד איפה זה הפך מלוזר לווינר, אבל היה שינוי, אתה יודע, כללי כזה במועדון, משב רוח מאוד מרענן. שינוי שכנראה שהיינו צריכים אותו, והוא נתן לנו פוש מאוד גדול. זה שילוב של שני דברים. גם היינו יותר חזקים השנה, בתור קבוצה, היינו קבוצה הרבה יותר חזקה מהשנתיים הקודמות, וגם צריך להגיד את האמת, לא הייתה לנו באמת יריבה, אתה יודע, יריבות שציפו מהם להתמודד חזק למעלה, באר שבע, ביתר, חיפה, אז באמת היו בעונה מאוד מאוד חלשה. אז זה גם משהו שמאוד עזר לנו. משהו שכנראה לא יחזור כבר בשנים הבאות, ככה שנצטרך להתרגל לזה, אבל זה באמת שהיה שילוב של שני הדברים. האמת שדיברתי על שינוי, אז אתה יודע, זה לא רק בצוות המקצועי, זה גם כל העניין הזה באמת, של הצעירים, השחקני בית, שהם הכניסו לנו דם חדש, הם באמת היה לנו קבוצה טיפה מבוגרת, אפשר להגיד, בשנים האחרונות, אז פתאום זה באמת היה שינוי מרענן וטוב. גם צעירים, גם שחקני בית, שאתה רואה שכל משחק הם מתאבדים ונותנים הכל וגם מביאים תוצאות ומשחקים טוב. שתחילת שנה, אתה יודע, היינו קצת סקפטיים. בינינו דיברנו, השחקנים יותר ותיקים, אמרנו, לא יודע, אם זה קבוצה לאליפות, עם כל כך הרבה שחקנים צעירים, ובאמת הם הפתיעו לטובה כולם. באמת שעדן קרצב התאמן איתנו כל החצי עונה הראשונה, וממה שאני ראיתי, באמת זה משהו, כישרון לא רגיל, אז אני באמת מחכה לראות אותו משחק במכבי, מקבל את ההזדמנות, אני בטוח שהוא ייקח אותה. וכמוהו יש עוד הרבה, אני פשוט אותו ראיתי פיזית חצי שנה. הליגה פה אף פעם לא הייתה איזה משהו, אתה יודע, יוצא דופן. בכל זאת זה ישראל, אנחנו לא ספרד ולא איטליה, אבל יכול להיות שבאמת הקבוצות הגדולות היו בעונה קצת יותר חלשה. אז אנשים השליחו את זה על כל הליגה ואמרו הליגה חלשה. כי באמת באר שבע וביתר לא היו בקצב צבירת נקודות שהם היו צריכים להיות, אבל אני לא יודע אם זה נכון להגיד את זה על כל הליגה, כי קבוצות כמו בני יהודה ונתניה וחדרה עשו עונות גדולות, אז באמת לא הייתה קבוצה כל כך דומיננטית בליגה הרבה הרבה שנים, אנשים לא כל כך ידעו איך לאכול את זה, אז הם השליחו את זה על החולשה של הליגה. עוד פעם, יכול להיות שזה שילוב של הדברים, אבל זה לא צריך לגרוע ממה שאנחנו עשינו. מה אני חושב על זה, אתה יודע, זה כל בן אדם זכותו להגיד מה שהוא חושב. אני לא חושב שבאמת אפשר להשוות 20 שנה אחורה מי יכל להשתלב ואיפה, כדורגל שונה לגמרי, משחק אחר. והחצי גמר היה כואב לראות את זה. באמת רצינו לעשות משהו גדול ויכולנו לעשות את זה גם.
לצערי דברים לא הסתדרו שם, וזה היה מאכזב מאוד. הרגשתי טוב מאוד בעמדה הזאת. שמע, אחרי העונה שעברה, שבאמת הייתי קצת יותר אחורה, הייתי סוג של מגן בשלושה בלמים, מגן שמאלי, מגן ימני, כמעט כל העונה, וקצת רחוק מהשאר, אז באמת זה היה שינוי מאוד טוב בשבילי. הרבה יותר חופש, הרבה יותר מעורב במשחק. אז כן, אני מאוד אוהב את העמדה הזאת. לא תלות, אני רואה משחקים מהצד בשבועות האחרונים ומשחקים מצוין גם בלעדיי, אז תלות בטוח שלו. אני חושב שאולי בעמדה הזאת ספציפית, אם הוא משחק בשיטה הזאת, אז באמת אולי אין לו עוד שחקן בסגנון הזה. אבל הוא כן מצא הרבה פעמים פתרונות גם שאני לא שיחקתי. לא, קאס זה לא המילה. היה לי הרבה שיחות איתו על זה. הוא באמת חשב שזו השיטה היחידה שהקבוצה יכולה לשחק שנה שעברה. ובאמת, היה לנו שיחות וניסיתי להגיד לו, אפשר לשים פה ושם ואפשר... הוא אמר, זה השיטה. אין לנו שחקנים מתאימים לשחק בשיטה אחרת. והוא גם אמר לי אמיתי, הוא אמר לי, לצערי מי שהכי מפסיד מפה זה אתה, כי אתה באמת שחק בתפקיד שאתה לא רגיל אליו, שאתה מאוד רחוק מהשאר. אבל באמת גם את התפקיד הזה ניסיתי לעשות לצד הטוב ביותר, וזה לא הספיק שנה שעברה. אני לא יכול לדעת האמת אם זו הסיבה, כי בתחילת השנה הוא כן שם אותי באמצע, עד שנפצעתי, ואחרי הפציעה הוא כבר שינה את השיטה. אז אי אפשר לדעת, אני דווקא לא חושב אבל ששחקן שמשחק בעמדה כמו שלי, שמספר 10 נקרא לזה, צריך להיות חזק ואיזה בריון גדול. אם זה מפריע לי, לא, זה לא מפריע לי. בנבחרת יכול להיות שזה קצת פגע בי לאורך השנים, כן. יכול להיות שאחת הסיבות באמת שאין לי, שכמעט ואין לי הופעות בנבחרת, זה מהדברים האלה שמאמנים רואים ואומרים אולי נגד נבחרות שצריך קצת יותר פיזיות וזה, יכול להיות שהוא לא יכול לעזור לנו. מה שלא נכון, כי אתה יודע, יש לי 60 הופעות בינלאומיות בליגה אירופית ובליגת האלופות נגד קבוצות לא פחות טובות מהנבחרות שאנחנו משחקים נגדן. אז לדעתי, בכל אופן, זה משהו שהוא לא נכון. השנה האחרונה באמת הייתה השנה אולי הכי קשה בקריירה שלי. גם מקצועית, אני יכול להאשים את התפקוד שלי במגרש, אבל בסופו של דבר גם אני לא סיפקתי את הסחורה. רוב החצים הופנו אליי גם, כי ג'ורדי גם אמר, כל הזמן זה הקבוצה של מיכה, ובסוף מי שמקבל את כל האש, אתה יודע. אז באמת ויתרתי על החופשה שנה שעברה, לקחתי מאמן כושר, העליתי מסה, שיפרתי את הכושר, כושר גופני. וזה באמת משהו שעזר לי להתחיל את העונה מהרגע הראשון בצורה טובה. מה שאולי בשנים קודמות קצת הייתה לי בעיה עם זה, שהייתי קצת נכנס לקצב עם הזמן, באמת מהמחנה אימונים הרגשתי שאני בכושר ממש טוב. אותו דבר, גם לצערי אני עדיין קצת פצוע, אז כבר נתנו לי תוכנית עבודה לקיץ, מה לעשות, את התרגילים, וגם אם אני אטוס לחופשה אני אעשה את התרגילים האלו שם, אני אגיע מוכן. כן, אתה יודע, זה סוג של הוכחה שבאמת העבודה הקשה שלי כל השנים האלה וכל מה שעשיתי עד היום באמת השתלמה בסוף, כי בסוף כל אחד רוצה שיעריכו אותו, וזו הערכה הכי גדולה שאפשר לקבל, מאמנים ושחקנים, אתה יודע, זה המחמאה הכי טובה שיש, ואני שמח, כי אם אני מסתכל על זה, אז באמת לא... אתה יודע, מספרים וזה, לא שיניתי יותר מדי, והיו לי עוד עונות כמו העונה הזאת, היו לי הרבה. פשוט השנה הרבה יותר מעריכים. אני לא יכול להגיד לך למה, אבל מעריכים הרבה יותר. זה שילוב של מנטלי שקצת פחות כבר. באמת, זה עבודה גם מנטלית, גם עבודה מול השאר, שבחצי שנה, כל השנה בעצם, אני עובד על זה הרבה הרבה יותר. בחצי שנה השנייה קצת ראו יותר תוצאות, כי... באמת הפקעתי איזה 6 שערים, אני חושב, בכל המסגרות מחודש ינואר. אבל זה באמת משהו שהתחלנו לעבוד מתחילת השנה, הרבה הרבה יותר משנים קודמות, ואני כבר מרגיש שהשתפרתי, ועוד אני יכול להשתפר הרבה יותר. מה, שאתה לאורך השנים מדביקים לך כל מיני סטיגמות ותוויות, אז כאילו כל הזמן זה היה מיכה, הוא מוסר מצוין, הוא לא יודע לתת גולים. ובסופו של דבר זה גם נכנס לך לראש, הדברים האלה, אם אתה רוצה או לא רוצה. אז בגלל זה אמרתי שזה גם עבודה מנטלית שבאמת צריך לעבוד על זה ולהבין שגם את זה אני יכול לעשות.
שיחות עם אנשים, שכטר הוא הפסיכולוג שלי, הגיע לקבוצה, הוא אמר לי, נגמר הדבר הזה שאתה מסיים עונה עם שלושה שערים, אני רוצה אותך כל הזמן רעב, כל הזמן רוצה לתת גולים. הוא עשה לי שיחה בינואר בערך, שדעתי היה לי רק גול אחד באירופה בשלב הזה, הוא אמר לי, אין דבר כזה, כאילו, אתה מעכשיו כל משחק, אתה נכנס ואתה בטירוף לתת גולים, ובאמת באותו שבוע כבר נתתי גול, והיה לי איזה רצף של איזה חמישה שערים בחודש וחצי, אז זה עוזר מאוד שיש לך אנשים כאלה שבאמת מכוונים ותומכים ועם ניסיון, אז זה עוזר. שמע, זה שכטר, כל מקום שהוא מגיע הוא גונף את ההצגה, כולם תמיד סביבו, ובאמת זה אחד השינויים הגדולים, אתה יודע, הצוות, ודיברנו על הצעירים, אז זה שכטר. גם במגרש, אולי אנשים מבחוץ לא רואים את זה לפעמים, גם אם הוא חלוץ, גם אם הוא לפעמים לא מפקיע יותר מדי גולים, הוא עושה המון המון דברים על המגרש שעושים את השחקנים האחרים יותר טובים, המון. אז לנו כשחקנים מדהים לשחק עם שחקן כזה. זה מאכזב, אתה יודע, זה מאכזב, כי אפשר באמת להיות בנבחרת, ואם הייתי מקבל כמה צ'אנסים ולא משחק טוב, אז הייתי אומר, הלאה, אולי הם צודקים, אולי אני באמת, אין לי כל כך מה לתרום לנבחרת. אבל הדבר שמאכזב אותי, שבאמת לא קיבלתי צ'אנס אמיתי. זה הדבר היחיד שמאכזב אותי. כי אתה רואה, אתה קולט הווייבים באימונים, אתה רואה את הלך הרוחות שם, מה קורה, מי מדברים, מי בתמונה, מי בכיוון לשחק ומי לא. אז הרגשתי שאני לא ממש בתוכניות. אני לא רוצה את המפתחות, אני רוצה לשחק. אני לא ביקשתי אף פעם להיות שחקן הרכב בנבחרת או להיות איזה בנקר, כי גם לא בטוח שמגיע לי, יש שם שחקנים מאוד מאוד מוכשרים והתחרות מאוד קשה. אבל באמת לקבל צ'אנס, מאמין שהייתי ראוי. אני עוד פעם חוזר איתך אחורה למה שדיברנו עליו, זה כנראה הפיזיות שמבחינתם במשחקים של נבחרת, הפיזיות שלי לא מספיק פוגעת. לא יודע, זה הדבר היחיד שעולה לי לראש שמפריע להם, אז אני... דיברת פעם מישהו על מאמנים? ניסית להבין למה זה ככה? לא. לא, כי אף פעם לא דיברתי עם מאמנים, אף פעם. גם במכבי שלא שיחקתי או משהו כזה, אני לא מאמין בזה פשוט. לא מאמין בללכת למאמן ולשאול למה. לאבא ולכל המשפחה בעצם, כשאני הולך לנבחרת, ברור שהם שמחים והם מתרגשים, אבל באמת כל פעם שאני חוזר משם ולא משחק, אז הם, אתה יודע, לוקחים את זה קצת קשה, אבל בסדר, זה חלק מהמשחק, גם לא צריך להגזים, אתה יודע.